במקרים מסוימים של משבר משפחתי, קהילתי או לאומי, בעיקר במוות זה קורה. בעצם לפעמים איזו נטייה כזאת של אנשים מסוימים להשוות כאב מול אחרים. וצער ויגון הופכים כמו איזה מדד בתחרות, שבה זה שכואב לו הכי הרבה, זה שבוכה הכי הרבה, זה שצועק הכי הרבה, זה שמסתגר או נכנס לדיכאון הכי הרבה, זוכה במין ניצחון על הכאב. וכאב כתחרות זה דבר שהוא לא בריא בכלל. קודם כל, כאב הוא בלתי נמנע, והוא חלק בלתי רגיל מהחיים שלנו וממשבר של כל אדם באובדן של מישהו שהוא אהוב. אבל הכאב של כל אדם הוא ייחודי, הוא שלו, הוא אחר, ואיכשהו לפעמים קורה שבעיצומם של רגעים או משברים מאוד מאוד גדולים, נוצרת איזושהי מגמה קצת פחות בריאה. מין תחרות עדינה כזאת, לא מדוברת, על למי כואב יותר. כי לכאורה מי שלא מחצין את הכאב, או מראה כמה כואב לו, או שהוא, איך אומרים, הצועק הכי גדול, המתאבל הגדול ביותר, כאילו לכאורה כואב לו פחות. הוא לא מרגיש את הכאב כמו שמישהו אחר מרגיש. אז אחד, למה זה לא בריא בכלל? ואם כבר להתחרות על משהו, אז על מה כן כדאי להתחרות, אם כבר בזמן של משבר? אז אחד, תחרות סמויה או גלויה בכלל של כאב מקטין את הכאב של אחרים, כי בעצם הסובל הגדול ביותר כאילו מקבל את כל תשומת הלב, אבל זה לא נכון בהכרח לקבוע שמי שצועק הכי הרבה, או בוכה הכי הרבה, או מסתגר הכי הרבה בעצם סובל פחות. כי זה לא אומר שמי שלא מראה בצורה מוחצנת את הכאב שלו, הוא כואב פחות, כי אנחנו אף פעם לא יודעים באמת מה בתוך הלב והנפש של אף אדם, ועד כמה הכאב שלהם הוא פוגע ומשמעותי ועצוב. אז זה קודם כל. דבר שני, כאילו לכאורה יוצא מזה שמי שלא מחצין את הכאב עלול להיראות כאילו הרי לא אכפת לו. אבל זה לא נכון להגיד את זה. זה לחלוטין, הרי בסוף הכל בתוך הלב שלנו. שתיים, תחרות על כאב גם בעצם מערערת את האמפתיה שכל מי שמעורב באובדן או בכאב צריך לקבל בעצם מהסביבה. לא רק אדם אחד ספציפי שהוא לכאורה זה שבעצם עושה מחצין את הכאב הכי גדול. כולם בעצם, כל מי שחווה באותה סביבה כאב צריך לקבל בעצם את אותה אמפתיה. אז שימו לב שלפעמים דווקא השקטים, אלה שהם באמת באמת הכי מסתגרים ומכונסים, אבל מחייכים, שהחיוך הזה לא תמיד משתקף להם בעיניים, והם עלולים לחוות כאב או משבר בצורה הרבה יותר קשה אפילו מאנשים שמאוד מראים את הכאב שלהם בחוץ. תזכרו את הליצן העצוב, את זה שבעצם אמור לכאורה משמח אחרים ומצחיק אחרים, אבל בתוך תוכו הוא באמת באמת עצוב. ודווקא אלה שמחביאים כאב עלולים הכי הרבה להתרסק בסוף, אז שימו לב דווקא לאנשים האלה. דבר שלישי, והוא הכי גרוע מבחינתי, שבעצם בזה שיש תחרות כלשהי על כאב לפעמים בין אנשים מסוימים בזמן משבר, בעצם במקום לנסות להתגבר, זה יכול אך ורק להחריף את הכאב, להחמיר אותו בצורה בלתי רגילה, כי בעצם נוצרת איזושהי תחרות. זאת אומרת, אם עכשיו אני רוצה, מין מעגל קסמים כזה, כי גם אני רוצה, או גם אני רוצה להראות שבאמת כואב לי, אבל לעומת מישהו אחר אני לא מראה את זה, אז אולי אני צריך להיות יותר בדיכאון, לא לצאת לבלות, לבכות יותר חזק, כדי בעצם להראות שגם לי כואב. בעצם זה בסך הכל בסוף אך ורק מקשה על הריפוי ממצב שהוא קשה, גם לסובל העיקרי וגם לכל השאר. בסוף בתקופות משבר צריך לזכור שמה שאנחנו הכי צריכים זה הרבה פחות דגש ותחרות על כאב וסבל, למי כואב יותר, מי סובל יותר, ויותר אמפתיה קולקטיבית, חמלה קולקטיבית לכל מי שחווה את האובדן או את המשבר הזה, ובמקום להתחרות על כאב וסבל, עדיף אם כבר וחייבים להתחרות על משהו, כי אנחנו בני אדם, אז ליצור תחרות זה דברים טובים. על תקווה, על ריפוי, על אהבה, על נתינה, על חיזוק, על אופטימיות. אם כבר להתחרות, אז בוא נתחרה על זה, כי אין תחרות על כאב. אנחנו צריכים להתגבר על הרוח התחרותית שיש בנו באופן כללי, כשמדובר בכאב, כי זה רק מפחית כאב של אדם אחר, מתעלם מאלה שאולי לא כואב להם, אבל לא מראים את זה, וסבל תחרותי אין לו שום מטרה. מלבד להעמיק את הפצעים ואת הכאב ועוד יותר לשקוע בזה,
אין לזה איזושהי מטרה. ובעצם אנחנו צריכים לעזור לאחד לשני, לרפא אחד את השני במצב של כאב ומשבר, ולא להחריף את זה או ליצור תחרות סביב כאב וסבל. אז במקום לפאר ולהדר ולהלל כאב של אדם ספציפי לעומת אחרים, אני חושבת שכדאי לנו לטפח ולהתחרות, אם כבר וממש חייב, על סביבה של תקווה וריפוי, כי כאב זה דבר פרטי ועמוק ואישי וייחודי לכל אדם, ואין צורך להתחרות עליו. אז אין תחרות על כאב.